Okay? And now put it down, like this. When you want to pull the hose, you pull to your hips. Okay? Not up to your hips. אל המותניים למשוך. קרולינה שרוצים לעצור את הסוס מושכים אל המותניים ואחורה. בסדר? אוקיי. רוב הזמן אתם בחופש מוחלט. Most of the time you are like this. Release. All the rain. תני להפריע. אוקיי? כשרוצים לקצר את המושכות, צליל, when you want to make short the rein, you put in one hand, like this, the other hand goes to the neck of the horse, and then you separate the reins again, and you sit. You sit and then you can pull, okay? Very good, that's it. ככה גם עוצרים וגם עושים רוורס. לעצור זה משיכה קטנה, וואו, ורוורס זה משיכה ארוכה, לא חזק אבל משיכה ארוכה, וואו. בסדר קרולינה? תנסי, בעדינות, רוורס, תעשי רוורס. אל המותניים קרולינה, נמוך אל המותניים. לקצר מושכות קודם. אני אסביר לך איך מקצרים, תסתכלי עליי קרולינה. יד אחת מחזיקים את המושכות, ויד השנייה הולכת עד הצוואר על המושכות. נועלת שתי מושכות. יד אחת ככה, תסתכלי יחד איתי תעשי. יד השנייה שתי המושכות ביחד. היד אחת שתי המושכות בסדר. יד השנייה לקפוץ שתיים ביחד ולעשות ככה עד הצוואר. עכשיו להחזיק חזק, להביא את היד הראשונה לפה ולהפריד. עכשיו למשוך אחורה, חזק. המשכי אחורה. הוא מושך אותי, הוא עושה לי, הוא עשה לי. יופי. עוד, חזק. עוד, יופי, עכשיו שחררי. ככה עוצרים סוס, בסדר? עכשיו תני לו חופש, שימי על הקרן את המושכות. תמיד על הקרן, לא לשים פה. אם את שמה פה, הוא מוריד את הראש לאכול, זה נופל, הוא מכניס את הרגל בפנים ויש בלגן. אז תמיד או בידיים, או על הקרן. בסדר? יופי. עכשיו שרוצים הגה, אותו דבר, מקצרים מושכות, פותחים לצדדים, גדול, כמו משולש, נמוך, אתם מצטרפים קדימה, ואז יד ימין אל הזנב, קיבלנו שינוי ימינה. נכון? תעשי כמוני, קרולינה. יוטיוב. לקצר מושכות, יד ימין, לסובב, יופי. מצוין, קלי. זהו, מספיק. עכשיו, צליל. לקצר מושכות, זה לקחת המושכה הימנית אל הזנב. חזק, אל הזנב. מצוין. אוקיי, קלי וצליל אתם בסדר. עכשיו, קרולינה. לקצר מושכות, לפתוח את הידיים לצדדים חזק. עכשיו יד ימין עד הזנב של הסוס. ככה. קרולינה, יד ימין לזנב של הסוס, נו. תתעוררי. יאללה. יד ימין למטה, יד ימין למטה. תחזיק חזק. תרים את הראש. יופי. עכשיו יד ימין אחורה לזנב. כן, עוד. לזנב קרולינה, לזנב, סיבוב שלם. מצוין. רואה שיעור ראשון עבר. זהו, לשחרר. זה ההגה. יש לנו ברקס, רוורס, הגה. מה נשאר לנו? הגז. נכון? אז קודם כל אנחנו לא הולכים לרוץ, רק ללכת. Just walk, you don't run, no trot, no gallop, no canter, אוקיי? לא רצים ולא דהרים, רק הולכים. אבל, אם הסוס שלכם עוצר באמצע הדרך, if the horse is stop suddenly, look first if he's doing something. אולי הוא מחרבן, אולי הוא משתין, בסדר? מותר לו. אם זה לא זה ולא זה, you just want to rest, so you have to push him. How you do it? You begin with your mouth. You do like this. Okay? Do it. This voice. If it's not help, you take the reins and you do like left and right. Okay. Whoa. You see? If it's not help, you kick with your okay? Here. Inside the cloth. Here. Not here, but here. Okay? And you push him. בסדר? קרולינה, את רוצה לדחוף את הסוס קדימה? קודם כל עושים לו קול. תעשי לו קול ותשחררי למושכות קדימה, נו? תגידי לו ככה. אם זה לא הולך, עשי ימינה ושמאלה. יופי, מצוין. זהו, עכשיו תעשי אותו. אם זה לא היה עוזר, היית מסיבה את הרגליים, בסדר? ככה עם הרגליים בעיטות קטנות והצלעות. הידיים תעשי, תראה להם בבית, תראה להם. אמרתי לך, זה ההורים של יקיר והכל, ומכירה, אז תקח אותם לשם. תודה. אוקיי, עכשיו אנחנו